שלום, ותודה רבה לכל מי שהתחבר להקשיב לנו ולראות אותנו. אני רוני ארז, אני מנכ"לית משותפת של מרכז השל לקיימות, ואני עשיתי את החוליה הקודמת בשרשרת של הסיפורים היפים האלה, ובאמת תודה רבה לסיפור 555 על ההזדמנות. והתבקשתי לבחור את השיחה הבאה, ואני מאוד מאוד שמחה לשוחח היום עם יעל אילמר גירון. היי. היי רוני. אמ, שהיא כיום המנהלת והמובילה של המיזם החדש והמרגש שנקרא אקלימה, אבל עדיף שלא אני ארחיב עליו, אלא שאת תרחיבי עליו, אז אם את יכולה קודם לתת לנו ככה קצת את הסיפור שלך ואת הרקע שלך ומאיפה את מגיעה, ואז לספר לנו טיפונת על אקלים. מהמם. קודם כל תודה רבה רוני, איזה כיף זה שרשראות, נכון? זה כזה, את מי אני אזמין? ואיזה כיף זה להיות מוזמן, זה קצת חוויה כזאת שבוחרים אותך לשחק במחניים בקבוצה, אז תודה שבחרת אותי לקבוצה שלך במחניים. ואיזה כיף לי שזה סוג של אשרור לזה שאנחנו באמת באותה קבוצה. אז אני יעל אילמר גירון, אני בת 41, אימא לשני ילדים מתוקים, נועם וליה, ואני גרה בפרדס חנה. ובשנה האחרונה, תוך כדי המלחמה הארורה והנוראה שיש לנו פה מחוץ לקירות, אני מקימה את הארגון שחלמתי להקים כל החיים שלי, או אולי לא כל החיים שלי, אבל נגיד מאיזה גיל 21 ככה. אני מקימה את אקלימה, שאקלימה זה ארגון שנועד להנגיש ולהביא ולעזור ליישם פתרונות להיערכות לשינוי אקלים ברשויות המקומיות. זה בעצם אומר שאנחנו ארגון שקם בבוקר וחושב על הרשויות המקומיות, שאני חושבת שזה כבר נחמד, עצם זה שיש מישהו שקם בבוקר וחושב על הרשויות המקומיות, כי אנחנו בדרך כלל כשקמים בבוקר כאזרחים וחושבים על הרשויות המקומיות, אז אנחנו חושבים עליהם אם הם דאגו לזה שיש לנו מקום לבית ספר שרצינו עבור הילדים שלנו, או האם הם פינו את הפסולת בזמן, ואנחנו באקלימה קמות ומסתכלות עליהם כמובילי שינוי, כי הם כאלה, ממש, אנחנו חווינו את זה כמעט בכל משבר שחווינו בשנים האחרונות, ואנחנו גם יודעים שבכל מה שקשור לאקלים ולהיערכות לשינוי האקלים הם בעצם נמצאים בחזית, ואנחנו הארגון הזה שרוצה לעזור להם להיות בחזית לא לבד ולתת להם את מה שהם צריכים. אז זה ככה מאוד בקצרה. עמותה, עמותה קטנה שקמה, היום אנחנו כבר עוד רגע 6 עובדות, ארגון מאוד נשי, זה גם נראה לי קשור בקיימות. ובבניית תשתית שאנחנו מקוות שתהיה פוריה וטובה להרבה זמן. אז זו אני נכון להיום. ואני מכירה אותך כבר קצת זמן, ואני יודעת שהיית יכולה להיות באמת מעולה בכל תחום שהיית בוחרת, ובכל זאת בחרת בקיימות. למה בחרת להתעסק בסביבה וקיימות? וואי, זאת שאלה ענקית. לפעמים אני מרגישה שזה בחר אותי. אני חושבת שאם אני ככה צריכה לזכור נקודה אחת ספציפית, אז, ואני צריכה לתת לה שם, אז אני אקרא לזה 144. הייתי בצבא, הייתי מש"קית ת"ש במחו"ה אלון, זה בסיס בצפון ליד כרמיאל, שיש בו, וזה בעצם בסיס טירונות לנערי מכ"ם, נערי רפול, בעצם חבר'ה שמגיעים עם רקע קצת בעייתי, וזה המקום שבו הם משתלבים בצבא, מתוך איזשהו חזון שהם ישתלבו אחר כך במערכת, וזה גם יעזור להם להתנתק מהרקע הבעייתי שלהם, נגיד ככה. ואחרי שנתיים כמעט ממש קשות במחו"ה אלון, אינטנסיביות, אולי קשות זו מילה לא נכונה, אבל מאוד מאוד אינטנסיביות, מאוד מאוד רציתי להתחבר לקרקע. זאת אומרת, רציתי ממש להכיר טוב את המדינה שלנו, ללכת אותה ברגל, והייתי בעפולה, במקום שהאוטובוס עוצר להפסקת שירותים, והתקשרתי ל-144 ואמרתי, שלום, קוראים לי יעל, אני רוצה ללכת ללמוד הדרכת טיולים, לאן אתם חושבים שכדאי לי להתקשר? אז אמרו לי, סליחה, ילדה, אנחנו לא ייעוץ אקדמי. אמרתי, אני יודעת שאתם 144, אני פשוט לא יודעת טלפון של ייעוץ אקדמי, עוד לא חשבתי על אקדמיה, לאן נראה לך שכדאי שאתקשר? אז אמרו לי, תקשרי לחברה להגנת הטבע, ואז אפילו הם לא נתנו לי את הטלפון, אתם זוכרת רוני שהיה כזה, שאת מתקשרת ואז הם מעבירים אותך, כאילו את לוחצת נגיד כוכבית משהו וזה עובר, מחברים אותך. ואז זה חיבר אותי לחברה להגנת הטבע, וזה היה חיבור שאז היה ממש טכני כזה של קחי את הטלפון, אבל זה חיבר אותי לעולם הקיימות והטבע, חיבור עד היום, לא יודעת, נראה, נדבר עוד 20 שנה.
אבל אני חושבת שאני עדיין אהיה באותו חיבור של 144. וכמה שנים עבדת אז בחברה להגנת הטבע? עבדתי בתקופות. בעצם אז לא התחלתי לעבוד בחברה להגנת הטבע, באמת עשיתי קורס מורה דרך, שזה סיפור בפני עצמו, ואחר כך הדרכתי המון המון שנים, ואף פעם לא בחברה להגנת הטבע. ואז הלכתי וריכזתי לימודי ארץ ישראל באקדמיה באוניברסיטה הפתוחה, ושם הכרתי את האחות התאומה של מי שהיא המנהלת משאבי אנוש האגדית של החברה להגנת הטבע, והיא שיתחה אותי שוב לחברה להגנת הטבע. ואז עבדתי שם 3 שנים, עזבתי, נסעתי לגור בחו"ל, חזרתי ועבדתי עוד 3 שנים. אז במצטבר זה היה לי כזה 2, 3 ועוד 3, אז זה כבר הרבה שנים ביחד. 8 שנים של מערכת יחסים כזאת של נפרדים וחוזרים ונפרדים וחוזרים, וזה המנבטה שלי. שם נווטתי, גדלתי, מבחינתי, כאילו כל העבודה המקצועית שלי בעצם התחילה שם, והרבה פעמים חוזרת לשם. וכמו במשפחה, היחסים הם יחסים מאוד עמוקים. כאילו זה גם פליאה ואהבה ואיזשהו מקום כזה שמסתכלים עליו, לא יודעת, הר שניסה, וגם הרבה מאוד ביקורת, וגם הרבה הבנה בטעויות, וגם הרבה מקום לשפר, וגם כל זה, כזה גדלתי עם החברה להגנת הטבע. אני גדלתי בתוכה, היא גדלה לצידי, הולכת ומתפתחת עכשיו לכיוונים שאליה היא מתפתחת, ואני כל הזמן כזה עדיין מסתכלת לשם. ומהחברה אחר כך, מה היה התפקיד הבא שלך? אז מהחברה בקורונה, איפה שהכל השתבש, וחלק מהדברים השתבשו לטובה, האמת היא, אני חושבת, היום בפרספקטיבה אחורה. אז יצאתי להקים ארגון חדש, שאז הוא לא היה קיים, בעצם ארגון שעוסק בשיקום נחלים, מרכז ידע שנועד לתת כלים לאנשי מקצוע שעוסקים בשיקום נחלים, וזה היה מהפך מבחינתי. ואירוני גם, המהפך הזה קצת קשור אלייך, כי בדיוק באותו זמן שהחלטתי שאני אעזוב את החברה להגנת הטבע, שאני אעשה משהו סביבתי עדיין, אבל עוד לא ידעתי מה כל תיאוריית השינוי שלי בעולם השתבשה, לגבי עצמי, לא כארגון, אלא אני כיעל, מה אני אעשה, זאת אומרת, ידעתי מאוד מה עושים כשצריך להקים מאבק סביבתי, וגם ידעתי להגיד מה בתוך המארג הזה תחום הגאונות שלי, זאת אומרת, באיזה צוות אני אשתלב בתוך החברה, ומה אני אעשה, ואיפה אני אוכל לסייע כמו שאחרים לא יכולים. ופתאום עזבתי את כל זה, ופתאום לא ראיתי את עצמי יותר משתלבת במאבקים סביבתיים, אבל רציתי להיות מאוד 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 אפקטיבית בסביבה, והלכתי להקים ארגון, הצטרפתי להקמה שלו, אותו לא הובלתי, הילה בייניש הובילה אותו, הזמינה אותי, ובהתחלה הייתי מאוד מאוד סקפטית, אמרתי, נעשה שינוי באמצעות ידע? איך דבר כזה יכול לקרות? והיא כל הזמן אמרה לי, כן, כשמביאים את הידע לאדם הנכון, בזמן הנכון, והוא יכול לבחור בין אם הוא יעשה כך או כך, השינוי נמצא בדיוק שם, והייתי מאוד מאוד בסימני שאלה סביב זה, ובגלל שהייתי בסימני שאלה ובכל זאת הילה הצליחה לשכנע אותי להצטרף, אז עשיתי את תוכנית העמיתים של אשל, שזה אני בעצם אתן איזה... פה סוגריים של פרסומת סמויה למרכז של קדימה. הקיימות, הארגון שאותו אני מנהלת, יש תוכנית עמיתים שרצה כבר 25 מחזורים. אז אם מישהו מקשיב לנו והנושא הזה, הוא רוצה שהנושא הזה ייכנס לוורידה ועורקיו, מאוד מוזמן לפנות אלינו ולעשות את תוכנית העמיתים. סליחה, תמשיכי. אז אני אגיד שאני פניתי אליכם ואמרתי אני רוצה להגיע לתוכנית העמיתים, ואז ליה אטינגר שהיא אחת הנשים ובאמת בקיימות ובכלל, בשיחה איתה אמרה לי יעל אבל למה את כאילו תוך את העניינים, בעניין. מה יש לי לספר לך? אז אמרתי לה, אני מרגישה שיש לפעמים חומרים שצריך לרוץ עליהם הרבה יותר מפעם אחת, בשלבים שונים של החיים, בשלבים שונים של התודעה, ובשלבים שונים של פרספקטיבה, ואני מרגישה שזה מה שאני צריכה עכשיו. אמרתי לה, יצאתי, החברה להגנת הטבע זה מקום שאתה עובד בו, גם בלילה, לא בגלל שהם מעבידים קשה, אלא בגלל שבאמת התראיינתי פעם לאיזה תפקיד, בין הסבבים שלי בחברה להגנת הטבע, וראיינה אותי אישה ממש חמודה, ואז היא שאלה אותי הרבה שאלות אישיות, ואז היא אמרה לי, אבל מה את עושה כשאת לא בחברה להגנת הטבע? אז אמרתי לה, אין הרבה זמן כזה, כאילו, זאת אומרת, אני כל כולי בזה, ואז באמת הגעתי למצב שאני עוזבת בית אידיאולוגי, שהוא גם מקום עבודה, ואני עדיין רוצה להישאר בתחום, אבל אני לא, יש לי המון סימני שאלה. וכשעשיתי את התוכנית עמיתים, באמת, כל הזמן הסתכלתי לא איך ארגון צריך לפעול, אלא דווקא התכנסתי פנימה, זאת אומרת, מה אני בתוך המארג הזה,
איפה אני יכולה לתת יד, איפה אני צריכה להיות זאת שמובילה, איפה שאני צריכה להיות זאת שבאה קצת אחרי ותומכת, וזאת הייתה שנה מאוד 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 משמעותית בשבילי, ובמקביל זה מאוד מאוד עזר לי להקים את אגמה, כי הכל התחדד, זאת אומרת, גם מה אני נותנת לתוך הקמה של ארגון חדש, וגם מה הארגון החדש הזה יעשה בעולם הסביבתי, וספציפית בעולם שיקום נחלים, שהוא מטבעו עולם מאוד מאוד אינטרדיסציפלינרי, כלומר, גם ברמה המקצועית וגם ברמת המעורבות, והכרתי את התחום הזה, חשבתי שאני מכירה אותו מעולה, ופתאום הסתכלתי עליו ממקום אחר, ועשיתי את זה 3 שנים, וזה היה מדהים, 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 עד שנפתחה לי הזדמנות חדשה להקים ארגון שאותו אני מובילה, שבעצם עוסק במשהו שהוא מאוד מאוד יומיומי, ולא רק של שמירת טבע. שזה כאילו, זה באמת השינוי מאוד גדול, כי באמת לעבוד עם, אה, עם רשויות ניקוז, לדוגמה, הם לא גופי שמירת טבע, אבל הם עוסקים בניהול של השטחים הפתוחים, והשיח שם הוא באמת היה מאוד מפתיע עבורי עד כמה הוא היה עם אנשי שמירת טבע, ופה אני מדברת עם רשויות מקומיות, שהם גופי תפעול וביצוע מעולים, שנותנים שירות בזמן הנכון לאזרח, שנמצא שם כל הזמן להזכיר למי הוא צריך לתת שירות, ואני צריכה לדבר איתם על אקלים ושינוי שינוי תפיסות וקיימות, והארגון שאני מובילה בעצם בוחר לדבר איתם, לדבר עם הרשויות המקומיות דרך תפעול, וזאת חוויה מאוד מעניינת שבאמת לפעמים אני אומרת גם בשנה הזאת שהכל כל כך סוער, של ללכת לעבודה זה כמו לפתור איזה תשחץ ממש, לא יודעת, ולגש את הסיפוק הזה שיודעת שהכל מסתדר. ואיך הם מגיבים? הרי תמיד אומרים שמדינת ישראל, הנושא של קיימות, של סביבה, הוא לא בראש סדר עדיפויות, יש לאנשים צרות אחרות, ואת מדברת באמת עם הארדקור, עם אנשים שיש להם דיי ג'ובס עמוסים ומלאים בתפעול, כמו שאמרת, בנושאים אחרים, הם לאו דווקא אנשי סביבה ולאו דווקא אנשי קיימות. אז מעניין אותי, איך הם מגיבים למה שאת מציעה להם, לפנייה שלך? אז קודם כל אני לא מדברת דרך סביבה, כאילו בשונה מזה שאני תמיד מרגישה שאני נכנסת לחדר וברור שהאינטרס שלי הוא טבע, פה הסיפור הוא אחר ואני לא באופן ישיר מדברת על סביבה או על שמירת טבע, כלומר אני לא מתחילה לדבר עם, לא יודעת, מנכ"ל רשות על כמה חשוב שהוא ישמור על המגוון הביולוגי או לטבע העירוני שלו, אני מדברת על השירות שהוא נותן לתושבים שלו. עכשיו פה יש קצת גם נושא שבמשבר האקלים או בשינוי האקלים יש עניין באמת תפעולי של היערכות, ובמה שבשנים האחרונות חווינו הרשויות המקומיות היו מעולות בתפקוד בחירום ביחס למדינה, ויש להם איזושהי תחושת הצלחה באופן כללי, גם עם ביקורת עצמית אבל גם תחושת הצלחה, וכיוון ששינוי האקלים זה כבר לא דבר שרק רוני את ואני מדברות עליו, אלא זהו דבר שהוא מאוד מאוד מובן, בהרבה חדרים שאני נכנסת אליהם לא צריך לשכנע אף אחד, הדברים הם מאוד מאוד מובנים, וברור להם שכשזה יקרה, תפעולית הם יצטרכו לתת מענה לתושבים, ואם כחלק מבניית החוסן, כמענה לתושבים הם יכולים לבנות חיים טובים יותר, אז אנחנו מקיימים שיח על קיימות בלי לקרוא לו בשמות האלה. לגמרי. אולי חשוב שניתן פה רגע איזושהי הפשטה, שבסופו של דבר אנחנו מדברות אקלים, שינוי אקלים, אבל בסופו של דבר מה שמדובר זה בעומסי חום כבדים, שכולנו כבר מכירים, כולנו כבר חווים. מדובר בהצפות, בדיוק השבוע הייתה כמות גשמים בלתי נתפסת בכלל בזיכרון יעקב, שרחובות הציפה שלמים בית ספר. זרמו להם. וכמו שאת אומרת, בסופו של דבר, אנחנו רואות את זה כחלק מהמארג של שינויי האקלים, אבל עבור האנשים האלה זה לחלוטין היום-יום ולחלוטין היכולת שלהם או אי היכולת שלהם לספק לתושבים שלהם את ההבטחה שהם הבטיחו לה. אני מנהל אגף תפעול ברשות X. אני אמור לוודא שכשהגשם יורד, הרשות לא מוצפת. אז מהניסיון שלך, הם מצליחים לחבר את זה לתוך התמונה הגדולה, לראות את זה בתוך הפריזמה הזאת של האקלים? או שזה בכלל אני, לא משנה? אני מרגישה שעם הרבה מהם זה לא משנה, זאת אומרת, כל עוד את מדברת איתם בחדר המקצועי שלהם, דרך העיניים המקצועיות, כמו שאת אמרת, דרך ההבטחה שלהם לתושבים,
כל אחד מאיתנו רוצה להצטיין, אנחנו לא רוצים לא לדעת לעשות את העבודה שלנו. זאת אומרת, אנשים רוצים להיות טובים במה שהם עושים, והם מרגישים שזה לא איזה רעש עכשיו שאני מסיתה אותם למשהו אחר, אלא משהו שהוא מאוד מקצועי. הקשב נמצא שם, והקשב כשהוא מייצר הצלחה, אז יש פה פתיחות למשהו הרבה יותר גדול. אבל אני אגיד לך עוד מה אני מזהה. אני מזהה שכשלבן אדם מתחדד מה התפקיד שלו, מתחדדת לו גם הדרישה מהשותפים האחרים שלו לתפקידים שלהם. כלומר, ואז קורית גם ההבנה הגדולה. זאת אומרת, כשאני פה מהנדס מועצה אזורית חוף כרמל, צריך לדאוג שפעם אחת מערכות הניקוז יהיו נקיות, ודאגתי לזה, ופעם שנייה באמת המים שיציפו יהיה מספיק שטח פתוח שיוכל להכיל אותם, ופעם שלישית כי זה אירוע של 1 ל-100, והוא באמת באמת קיצוני, אני יודע לחזות את זה ולהגיד פשוט לחבר'ה בבית ספר לא ללמוד שם באותו יום, כדי שלא יהיה לנו חלילה פגיעות באדם, ואני מצליח שאני מנהל את זה, אז אני מבין מה אני רוצה שגם הרשויות מלמעלה ייתנו לי, מה השלטון המרכזי, מה הגופים התומכים, מה רשות הניקוז. זאת אומרת, זה הופך להיות לאיזושהי דרישה יותר רחבה. ואז כשיש דרישה יותר רחבה, פתאום יש הבנה שקורה פה משהו גדול. וכשקורה פה לגמרי. משהו גדול, ויש לגדול הזה הרבה מאוד חלקים, גם יותר ברור מתוך השרשרת התפעולית, מה מתחיל איפה, איפה הוא נגמר, איפה משלבים ידיים, מה עושים ביחד. עכשיו, איפשהו העולם התפעולי, שהוא לא עולם של תפיסות עולם, או השקפות פוליטיות, או השקפות דתיות, אלא כולם תפעולי. של תכלס. כולם של תכלס, והתכלס הזה פתאום הופך להיות הרבה הרבה יותר גדול מהתכלס. פתאום אנשים מנהלים דיון שהוא הרבה יותר ערכי, והרבה יותר סביבתי, והרבה יותר מקיים, בלי לקרוא לו בשמות. הרגשתי שהשיום הזה הוא קצת ממתג, והמיתוג הזה לפעמים הוא טוב, ולפעמים לא, זה תלוי עם מי מדברים, את יודעת, זה תלוי אני, איפה. אני, אני אוסיף לך עוד רובד על זה, שאמרת שזה גורם להם לראות את התמונה הגדולה וגורם להם לדרוש למעלה מה הם צריכים ומה הם לא צריכים, ולראות גם את העמיתים שלהם מימין ומשמאל. אם אתה באגף תשתיות, אז יש גם את הנדסה ויש את שיפור בחינוך, פני העיר וזה, ואני אוסיף עוד רובד, שזה הרובד של התושבים. אנחנו עובדים אצלנו עכשיו עם רשויות שעשו תוכנית לשינוי אקלים, ועשו ערכות, ועכשיו מחפשים את הדרך לתקשר אותה לתושבים, ונגיד באילת, שזה אחת הרשויות המובילות בנושא הזה, הם עכשיו הולכים לעשות אספת אזרחים, זאת אומרת, לאסוף את האזרחים שלהם, את התושבים שלהם, להוציא אותם, לגרום להם להקשיב לתוכנית ולשבת איתם ביחד על החלק של היישום. זאת אומרת, זה באמת איזשהו נושא כזה, שיש בו את ההזדמנות הדי נדירה לעשות את השיח בכמה וכמה רמות. גם ברמה התפעולית, אבל גם ברמה המדינית וגם ברמה של התושבים. ואני חושבת שזה חלק מהקסם של ההסתכלות הזאת דרך הפריזמה של הקיימות. ואני אגיד שההסתכלות הזאת לפעמים, זאת אומרת, היא לפעמים חסרה, גם בינינו, בין ארגוני החברה האזרחית שפועלים בתחום, או מרכזי ידע למיניהם שנותנים שירות לאותם מובילי השינוי, כי ברור לכולנו, ארגון כמוכם וכמוני, שאנחנו לא המובילים של השינוי, אנחנו בעצם מארג התמיכה, ולכן אנחנו חייבים להיות מארג. והנה, נתת דוגמה מעולה של אילת. אתם עובדים בשביל לחזק את המודעות, ולא רק את המודעות, את ההשפעה הציבורית על היישום של תוכנית הערכות לשינוי אקלים, ואנחנו עובדים עם אנשי המקצוע שם, והשיתוף בינינו וההבנה הזאת בינינו שאנחנו באות לחולל שינוי ביחד, לא בקומביה שכולנו נשב ונשיר, אלא פשוט בעבודה ממוקדת, מסונכרנת, שבאמת עושה איזשהו מיצוי משאבים ולא ניצול משאבים ולא שחיקת משאבים, זה באמת ככה, את יודעת, זה החזון. זאת אומרת, אנחנו עכשיו שאנחנו בונות את הקלימה, מבחינתנו זה החזון פנים ארגוני וחוץ ארגוני. את יודעת, לפעמים אני קצת מתוסכלת מהבחינה הזאת שאני מרגישה שאת העבודה שלנו, הממשלה, כאילו, הממשלה הייתה צריכה להיות יותר נוכחת בפעולות האלה שהארגון, כמו שהארגון שלך עושה. ואני שומעת את הסיפור שלך וההשתלשלות שלך, והיא בסופו של דבר מכל מיני זוויות, אבל עדיין בחברה האזרחית. ורציתי לשאול אותך, למה בחרת לפעול מתוך החברה האזרחית? שאלה, אני אחזור לאותו 144, כי באמת אני לא חושבת שידעתי
שהחברה להגנת הטבע זו עמותה. כשהתקשרתי אליה, אני חושבת שכשאר אזרחי מדינת ישראל הייתי ממש מבולבלת וחשבתי שזה איזו חברה ממשלתית להגנה על הטבע, רשות הטבע והגנים וזה, זאת אומרת, אחר כך עסקתי בזה כמקצוע, להסביר לאנשים מה ההבדל, אבל גם אני הייתי באותן תפיסות, אז אני חושבת שקצת התגלגלתי לזה, ואז הרבה פעמים שאלתי את עצמי את השאלה הזאת, למה אני מתמודדת על מכרז ממשלתי? למה אני לא, זאת אומרת, אני יושבת מבחוץ ומבקרת, למה אני לא קופצת? אני חושבת שמי שגדל בחברה האזרחית, יש בחברה האזרחית כוחות על שמאוד קשה לוותר עליהם. את מדברת עם תושבים, ואת מדברת עם פקידי ממשל בכירים, ואת מדברת עם פוליטיקאים, ואת מדברת עם ראשי ערים, ואת יכולה לעשות כמעט כל דבר. זאת אומרת, יש משהו בחברה האזרחית שהוא כל כך מצמיח וכל כך מאפשר לך לפעול לטובת העניין עצמו, ולא לעבוד, את יודעת, בסיסטמות המאוד מורכבות האלה. זה מאוד קשה לוותר על זה. אני אומרת את זה בצורה מאוד כנה. לגמרי. כמי שקמה בבוקר ורוצה שכל יום יהיה משמעותי, משמעותי לי מאוד, כל הזמן. ובגלל שיכול להיות שגם תמיד מצאתי שותפים לדרך בתוך הממשלה, אז תמיד הרגשתי שאני מסייעת להם להצליח, לא כאיזה צל מאחורה, אלא דווקא כאיזה כוח על. אז לא הרגשתי את הצורך הזה. כן, בתוך רגעים חשוכים של ביקורת, את יודעת, ומה שקורה עכשיו במדינה, אז כן, יש את השאלות האלה שעולות קדימה, כאילו, step in, אבל אני לגמרי. לא מצליחה לוותר. באמת, יש פריבילגיה אדירה לחברה האזרחית, שזה באמת הדבר הזה שאת קמה בבוקר, ויש לך משימה, ויש לך שותפים, ויש לך אין סוף דרכים. כן, זה נכון. עכשיו שאלה קצת, אולי ככה קצת יותר פילוסופית. בתור בן אדם שבאמת הרבה שנים את בתחום, הרבה שנים את גם בתוך כמו שתיארת, גם בתוך התסכול וגם בתוך תחנות רוח האלה, הענקיות האלה שאנחנו לוחמות בהן. מה את מרגישה שצריך לקרות בישראל, באקוסיסטם שבתוכו אנחנו פועלות, כדי שנתחיל לראות אימפקט ברמה גבוהה יותר? כאילו, מה את מדמיינת עבור מדינת ישראל בתוך הארנה שלנו שצריך לקרות? וואו, זאת שאלה ענקית, אני אנסה לתת עליה מענה, כי כמו כולנו, גם אני עסוקה בה הרבה, בכאן. כן, במחשבות, כן, בקהל בטוח, כולנו כל הזמן חושבים. אז אני אגיד שאני חושבת שאנחנו קצת התמכרנו במדינת ישראל לתודעה הזאת, תודעת ההקמה. כאילו אנחנו עכשיו צריכים, באמת חומה ומגדל, אנחנו צריכים להקים מדינה, אנחנו צריכים לעשות את זה מהר. אנחנו נורא חכמים, אנחנו נורא טובים, אנחנו עם של ביצועיסטים, כאילו זה כל כך בולט, אנחנו גם מתים על זה שאנחנו ביצועיסטים, אנחנו לא מתנצלים על זה. אנחנו באים לאזור, לא יודעת, לכי על מקומות בעולם שישראלים התבייתו שם. צמיחה מטורפת, עשייה, איזה כיף. ואנחנו מתים על זה, גם אני מתה על זה. אבל התודעה הזאת עושה לנו נזק, כי אנחנו בעצם כל הזמן רצים ליישב, לבנות, כל הזמן כאילו לשים תריז כזה, לא יודעת, להתמקם, ואנחנו ויתרנו על תשתיות, זה מה שאני מרגישה, זה כל כך בולט, כאילו גם אם בכל מיני דברים באמת של רשויות מקומיות שהן תשתיות, תשתיתיים כאלה, שאת רואה שאת אומרת כאילו, מה, למה לא עשו פה... למה כיסו את זה פה לא יודעת, בדשא סינתטי, ואז נקבל תשובה, היינו חייבים מהר, כי היה צריך שהגן יפעל, אז שמנו את מה שהיה. מכירה את זה? זה כאילו, למה שכאילו פה עץ שלא נותן בטח. צל? כי זה העצים שנשארו במשתלה, כאילו אנחנו לא בונים עיר, אלא אנחנו רגע סוגרים פה איזה פינה. מסגמזה, כן. כן, די, בנינו, קנינו, היה. לא, היה... ואני חושבת שהתודעה הזאת היא ממש מחבלת בנו. זאת אומרת, וזה משהו שהוא מאוד בקיימות. אתה לא יכול לא לבסס. אתה לא יכול לא להצמיח שורשים, אתה לא יכול לא לחשוב את הדבר הבא, ולפעמים זה בישראל נתפס כחפירה. אז זה ככה בגלובלי, כי אני באמת חושבת שגם במדינת ישראל, כאילו תחשבו, חוק הסדרים, כל מכתבים, וככה נקבעות ההחלטות הכי חשובות לכל שנה שלנו. כל שאר הדברים אנחנו דנים עליהם, אבל החלטות הדברים החשובים ממש, אנחנו נשים את זה מהר ונעשה, וזה דבר שבאמת שהוא, כאילו, שאני לא יודעת, אין לי איך, אבל זה משהו שאני מרגישה שעד שלא נצליח לבסס דרך עבודה אחרת, לא באמת נצליח לעשות שינוי. ובאקוסיסטם שלנו, שאלת, יש לנו אקוסיסטם מדהים. כאילו, אני
לא יודעת, אני חווה בכל מיני כנסים כאלה, או מקומות כאלה שאנחנו נפגשים, שאת רק מסתובבת, את אומרת, וואו, איזה אנשים, כאילו, איזה דבר זה, כאילו, כמה יופי, וכמה צבע, וכמה מגוון, וכמה מקצועיות, ובאמת כמה ידע. ואני חושבת שגם אנחנו, כאקו-סיסטם סביבתי של ארגונים, צריכים להתארגן בצורה שהיא באמת, באמת, באמת יותר רואה אחד את השני, יותר מבינה את התפקיד, כי גם אני חושבת שכבר יש ממש תפקידים. זאת אומרת, זה כבר לא עוד ארגון ועוד ארגון ועוד ארגון, לכל ארגון יש DNA, יש תיאוריות שינוי, יש תיאוריות שינוי שהתחדדו, עבודות אסטרטגיות שנעשות שהארגונים שפעלו בכמה זירות מבינים שאזור הגאונות שלהם הוא בזירה מסוימת ולשם הם הולכים. ואני חושבת שכשאנחנו נוכל לייצר, אני לא מדברת על משהו שטוח, כי הוא לא שטוח, הוא כזה עם גבעות, נוכל לייצר עבודה כתנועה, אני חושבת שנצליח להיות הרבה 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 יותר יעילים, הרבה יותר טובים, נקבל הרבה יותר דלתות פתוחות בהרבה מקומות, ואני חושבת שגם התנועה תתרחב, כי אני חושבת שיש עוד המון המון ארגונים שפועלים בתחומים שלנו, שהם לא באותו אקו-סיסטם סביבתי של ארגוני סביבה או אנשים שאנחנו מכירים ומכירות. כן. אני תמיד אוהבת, כשמדברים על התחום שלנו, שאין מה לעשות, המטאפורות לוקחות אותנו אל העולם הצמח. את כאילו ניסית לדבר על זה תכל'ס, ובסופו של דבר, מה שדיברת עליו זה שורשים, ומה שדיברת עליו זה האחיזה של העץ בקרקע, ואני רוצה לדבר גם על הרום, זאת אומרת, גם הדרישה שלנו להסתכל הרבה יותר רחוק, זה גם דרישה שהיא קשה בישראל. לא על הקדנציה שלך, ואפילו לא על הקדנציה של הבא בתור שלך, אלא להסתכל על הנכדים שלך ועל הנכדים של הנכדים שלך, ובאמת מין ראייה כזאת שעבור הרבה מאיתנו, בתוך, כמו שאת אומרת, היצר ההישרדותי הזה, זה ראייה שמאוד מאוד קשה לחלץ. נשארו לנו ממש עוד כמה דקות, ורציתי ככה לשאול אותך מין שאלה, שוב פעם לחזור רגע על האישי. יש איזה דמות, אני לא יודעת, אמיתית בחייך, או תיאורטית ששמעת עליה, שככה חיה בתוכך, בתוך הפרסונה המקצועית שלך, שהשפיעה עלייך, שהראתה לך דרך? כן, בטח. סבתא שלי, כמה זה, כן. והיא סבתא שלי הייתה רופאה, אז לא ברמה המקצועית, אבל האישה הזאת, כאילו, רק אחרי שהתחלתי להבין דברים יותר לעומק, קלטתי איך כל דבר במה שהיא עשתה, היה בו דיוק מוחלט וכבוד לחומר. זאת אומרת, הייתה לה גינת ירק שהייתי מבלה בה הרבה, שהייתי קטנה, וזה היה בעצם יער מאכל הראשון שהייתי בו בחיים, שאחר כך למדתי על יערות מאכל, וביקרתי בהרבה כאלה, וקידמתי כאלה בישראל וכל מיני, ואני פשוט כילדה, אני זוכרת היו שם פירות וירקות מדהימים, והעבודה שלה הייתה מדויקת. כל דבר שהיא עשתה, היו לו כמה שימושים. הכל היה מאוד מאוד מחושב, והכל היה כאילו, אני זוכרת שממש עד גיל, כשכבר אתה מפסיק להיות בפליאה, זה כבר לא גיל 4-5, כבר שיש הרבה יותר סימני שאלה, הייתי יכולה לשהות במחציתה הרבה מאוד זמן, ולראות את הדברים שהיא עושה, וגם האופן שבו היא בישלה. זאת אומרת, יש בזה משהו שכזה, אנחנו צחקנו עליו תמיד, אשכנזי, לא יודעת, שואתי, של שימוש בהכל, וזה ישמש למרק וזה לציל, אבל הכל היה מדויק ונכון, תמיד, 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 היא גם נפטרה רק לפני כמה שנים, זאת אומרת, הייתה לי סבתא, הילדים שלי הכירו אותה היטב, הייתה לי סבתא עד גיל 39, אני חושבת, זאת אומרת, זה כזה הרבה זמן, ואני חושבת שבגלל שכל הזמן כזה הסיפור שלה והיא והנגישות שלה, והיא נורא נורא, אישה נורא נחמדה, וכל הזמן כזה למדתי וחשבתי, ואתה פתאום, לא יודעת, מבין שאתה חלק מבריאה יותר גדולה, וטבע וחומר וניצול משאבים, ואז אני פוגשת את האישה הקטנה הזאת, והכל אצלה מתוקתק, והכל אצלה, והיא ממש ממש השפיעה עליי, ותמיד כאילו יש לי כזה איזה מין חזון כזה להיות היא, כאילו במהות, בבית, הכל כאילו, את יודעת, בגדים כזה של, תמיד ידעה והיא לא הייתה אגרנית, הכל כזה מסודר, וכאילו, מדהים. אז היא מאוד מאוד השפיעה עליי, משפיעה עד עכשיו, כאילו, כל הזמן אני זוכרת אותה וחושבת, והאמירות שלה, ומאוד מעולה. שקטה, כשהייתה אומרת דברים, זה היה כזה בול.
יופי, תודה רבה, יעל אילמר גירון. היה כיף גדול לדבר איתך על דגלים ועל שורשים ועל הסתכלות קדימה ב-144, ואחורה שזה ועל 144 ועל ערכים, ובהצלחה רבה לאקלימה המתגבש. אתם אלופות, ונמשיך ונהיה בקשר. תודה רבה רוני, ותודה רבה לסטורי 555, היה מגניב.